שלום לכולם. אנחנו ממשיכים עם הסרטון השני, בו נתמקד בתוכנת הבינג' אימג' קריאייטור, בינג' יוצר תמונות, במטרה לייצר תמונות שאותן נשלב בספר הצביעה לילדים. כזכור, למדנו בסרטון הראשון על ChatGPT ואיך משתמשים בו. ביקשנו מה-ChatGPT באמצעות פרומפט שכתבנו, הנה הוא כאן, לייצר 20 פקודות פרומפט המתאימות ליצירת ספר צביעה לילדים, שבאמצעותן אנחנו נפיק תמונות בעזרת הבינג' אימג' קריאייטור. לאחר שנפיק את התמונות האלה, נוכל לשלב אותן אל תוך הקנווה, שבאמצעותו נעצב את הספר צביעה לילדים שאותו אנחנו רוצים לייצר. אז בואו נלמד איך מייצרים תמונות באמצעות פקודות הפרומפט שה-ChatGPT יצר לנו בסרטון הראשון. ולפני שנתחיל, בואו נלמד בכלל איך מגיעים לבינג' אימג' קריאייטור, לבינג' יוצר תמונות. נפתח חלון חדש בגוגל ונקליד בשורת החיפוש בינג' יוצר תמונות. שימו לב, הוא נתן לנו את זה בתוצאה השלישית, אנחנו נלחץ עליה והוא יוביל אותנו בתוצאה הראשונה למה שאנחנו מחפשים. והנה הממשק של בינג' אימג' קריאייטור. כמו ל-ChatGPT, גם לבינג' אימג' קריאייטור ניתן להירשם בחינם באמצעות ג'ימייל או באמצעות אימייל אחר. הממשק של בינג' אימג' קריאייטור הוא יחסית מאוד פשוט, הוא מאפשר לעבוד גם בעברית והוא חינמי לחלוטין. אז איך בעצם אנחנו משתמשים בבינג' אימג' קריאייטור? נחזור חזרה ל-ChatGPT. ב-ChatGPT יצרנו פקודות פרומפט. בואו ניקח את הראשונה תחת הכותרת גאוות האריה. נעתיק רק את שורת הפרומפט, תאר ציור של אריה עומד על גבעה, שואג אל השמיים, עם רקע של סוואנה רחבת ידיים. אני מעתיק את הפרומפט הזה, הולך אל הבינג' ומדביק בשורת הפרומפט את הטקסט. שימו לב, לפני שאנחנו מקלידים על Create או יצר תמונה, חשוב להכניס נתונים נוספים לתוך הפרומפט על מנת שיצא לנו בדיוק מה שאנחנו מחפשים. ואנחנו מחפשים תמונות שישולבו בספר צביעה לילדים. ולכן נוסיף לפקודת הפרומפט שה-ChatGPT נתן לנו הנחיות פרומפט נוספות על מנת שהתוצר שיתקבל יהיה בדיוק מה שאנחנו מחפשים לספר צביעה לילדים. אז בואו נקליד על כפתור ה-Create ונראה מה התוצרים שנקבל. הבינג' אימג' קריאייטור לפי פקודת הפרומפט שנתתי לו מייצר 4 אפשרויות שונות ואני צריך לבחור אחת מהן כמתאימה ביותר לספר שלי. אבל גם אם אני לא מרוצה מהתוצאה, אני יכול ללחוץ שוב על Create ושוב הוא ייתן לי 4 תוצאות שונות שאחת מהן אולי תתאים יותר. הנה, יש לנו אחת מושלמת. בואו נבחר בה. התמונה שאותה בחרנו הוגדלה לממדים המקסימליים שהבינג' מייצר במונחי פיקסלים, 1024 על 1024 פיקסלים, כלומר תמונה בצורת ריבוע. אבל גם אם נרצה לייצר תמונה רחבה יותר, ניתן באמצעות הכפתור הזה של ה-Resize ללחוץ עליו ולקבל תמונה מלבנית רחבה יותר. אבל לטובת הספר צביעה שאנחנו רוצים לייצר, תמונה ריבועית תהיה מספיק טובה. אז מה שנותר לנו עכשיו הוא ללחוץ על הדאונלוד, הורדת התמונה אל המחשב שלנו, ולשמור את כל התמונות בתיקייה חדשה שניצור, בה נשתמש מאוחר יותר. עכשיו נעשה את אותה פעולה בדיוק, גם עם הפרומפטים הנותרים עם החיות הנוספות. ניקח באותה צורה גם את ג'ירפה מרקיעה. נעתיק אותה, נלך לבינג' ובמקום הפרומפט שכתבנו על האריה, נחליף אותו בפרומפט של הג'ירפה, באמצעות Copy-Paste. עכשיו, נייצר את התמונה של הג'ירפה בדיוק באותה צורה שבה ייצרנו את האריה. הנה קיבלנו תוצר לא רע, נראה שהתמונה הזו היא המתאימה ביותר כדי לשלב אותה בחוברת הצביעה. אז בואו נגדיל אותה ונוריד אותה אל המחשב. וכך נעשה עם כל ה-20 פרומפטים שבחר לנו ה-ChatGPT. לאחר שהשלמנו את כל ה-20 פרומפטים ושילבנו אותם בתוך הבינג' אימג' קריאייטור,
כל שנותר לנו הוא לשלב את היצירה של הבינה המלאכותית של ה-ChatGPT עם הכותרות, יחד עם התמונות שיצר לנו ה-Binge Image Creator, אל תוך הקנווה. ואת כל זה נלמד בסרטון הבא.